תן לו לבד. בסדר, לא? רק תגידו לי שאני לא אפול על איזה אבן פה. קדם, ללב. אתה תמיד צריך להיות צמוד אליו. דבר, דבר במיקרופון, עובד. דבר, דבר, נו. אני יכול לתת גם כן את הקריינות אם אתם רוצים. אמא, אני איתך להם אידיוט. קניין מק... מה זה? הקטע סאונד גם כן בצהל. וואו, זה סווידיש שף. גוואש, גוואש, גוואש. וואו, זה סווידיש שף. רגע, זה איזה מייר. אוהו, זה ספגל. אוהו, דיר מי. רק רגע, שים לב. רגע, אתה קבוע, אומר, אתה. Here he puts a steak. One in the three. מינוס אינדיביר. היי, מיר. תכין לי. הוא מתרגש, הוא מתרגש, זו פעם ראשונה חיה שלו. אוף, רגע, מי זה כאן? היה לי? רגע. המנחה. אני פה, ואתה עכשיו, לא יודע. כן, זה בצלחת או בפיתה? תביא פיתה, אני אחזור. אני לוקח אותך בפנים, אל תזוז הרבה. אני? רגע, למה, זה סתיר? כן, אבל רגע. תביא לי פיתו. כמו רובינזון קרוזו. ארגן פגל, מינוס פיין, די די. אבל לאוכל. מה לאוכל? עכשיו לאוכל. הופעה חיה, הופעה חיה. הופעה חיה פה, אה? כן, אתה... של החיות. מי עוד מבין בזהו? אני. אתה מבין ב... לא, אתה מקליט, אתה צריך לשמוע. לא, אתה עם המיקרופון. מי מבין? כן, חדש. דיבוח... חתך. כל הצלם, לא להפריע לו. אני לא הופעה. לא, אמא, אני לא רוצה. יש לו סטייקים, רבותיי. אתה בא, אחי, מאיר, בן ארי. הופעה חיה, הופעה חיה. זה לא מה זה פריימינג. אוסגן פגל, מינוס פריימינג, בידי. לפי הזמנות, רבותיי, לפי הזמנות. ככה? רבותיי, הנה הקליקיות הראשונות שהוא שם על האש זה. אוי, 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 אוי. טעות קטנה נפלה פה. לא, זה לא טוב, זה אני מציע. כל ילד שרוצה לעשות שהוא ישים את זה ישר על הזה. עכשיו מה לי כחוד? דורי, מה דעתך על האוכל? מצוין, דלישס. כן, זה... אחת כבר אנחנו... זה מקליט כל הזמן, מה את חושבת שרק אני מסתכל על זה? אבל אנחנו לא נראה את זה, אנחנו נבוא בערב עוד פעם. אגב, הוא לא נוגע ביד, הוא לא מפעיל ביד בכלל. אני מדבר איתך לידיים בכלל. הוא רק לחץ על הכפתור, אני רוצה לדבר. מצלמה על הכתף. מזכירה פניידת, מה דעתך על הסטייק? אני לא קיבלתי סטייק. אני מאוד מודאגת. קח את זה. שמוליק, אם אנחנו ברבע לשלוש בתוך אוכל, אתה לא שתכנית לה, אתה תמיד להביא לך לפיתחה? שתיים ו... שתיים ו... בין שתיים ו... דורי, מה דעתך על הסטייק? לא כל כך טובים, הם מבושלים טוב, תקיד. הם אדומים. מדוע אתה לא הולך לטבח וטענות? טבח עוד עובד, מתי שהוא יגמור יעשה לי כפול. תבקש ממנו עכשיו. עכשיו יש לו עוד מספיק עבודה, אחרי זה. תתאמן דורי, לא. טוב, בוא לי. הוא יביא, יעשה לי את הסטייק. אמיר, אמיר.
אנו עובדים עדיין. איזה ניתן אוכל? תגיד, אני... די! די! פה עכשיו יש רעיון עם הטבח. עם הטבח. אדוני, מדוע מקודם הגיעה לנו תלונה שלא בישלת טוב סטייק? מדוע? אני חושב זה רק רכילות, ואנשים האלו רוצים לפגוע במדינה, וזה שלא יודעים לאכול נכון, הם לא יודעים מה זה סטייק טוב. אני לא יכול לקבל את התלונה. איך לך הזמנה פה? הזמנה, הנה אתה רואה מפמילי. טוב, רק שנייה. רק שנייה, הנה דורי שיציג את התלונה. הנה דורי שעכשיו יציג את התלונה. עוד שתי דקות יהיה. מיסטר דורי. מה התלונה? רק פה תקחי את זה. תלונתי, למה אוהבים מסטק מדיום? אני לא מדיום. האם אתה ציינת את מה היה רצונך? אמרתי סטק מלא ולא מדיום. עכשיו רגע, אני רוצה להדגים עכשיו את הזה. מדיום. איך שמים את הבייסט על הסטק? מה רצית להוציא את המטה? איפה המיקרופון? תן לו את המיקרופון. שימו לב למשל, שמולי. רק תמונה. מוכנים, מוכנים. שים לב, על האש, על האש. בזול, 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 בזול. בזול. אלו שביקשו נקניקיות, זה הזמן. וואי, וואי, וואי. הרמב"ם חובד ברגע זה במרץ לא נורמלי. כל רגע קורה משהו. השישלי. Ausgangspegel minus 10 dB. הרבה המוניק דיסטורשן אני חושב היה בזה. ואתה נלך? אתם יודעים לראות את הבא? אתם לא יודעים. בוא, תן, תן, תן. בוא, נראה מה הוא אוכל. תסתכלו מה שהוא אוכל. מה זאתך על הסטייק הזה, אדוני? לא נורמלי. לא נורמלי. לא נורמלי. זה בהתחשב שאתה עשית את הסטייק. זה להתחשב שזה סטייק טוב נעשה על ידי טבח מעולה עם מיץ סודי שנעשה על ידי אשתי. ממש ככה. ממש ככה. אנחנו רוצים לראות פה, כל הצופים רוצים לראות אם אתה מצליח לגמור את הסטייק הזה. הנה, תעשה זום אין על הסטייק, זה מי תמרה. ואם אתה צריך לגמור את זה ונשאר בחיים. הנה, הסטייק כבר נפל לך, רבותיי. מקווה שהאוכל הסטייק יישאר בחיים. זה בגלל הטבח, בגלל המשקל של הסטייק. אני אגיד לך למה הסטייק הזה מוצלח. למה? הוא לא עשה אותו בכלל, הוא חי לגמרי. הוא קוראים לזה מדיום רר. אז הוא לא שרף אותו, נכון? הוא צדק. רק הגישו לו את זה. בואי, חביבי, איזה בירה? אתה הפתחן של הבירה. לא אפשר את האלבום, נגיד. זה פתחן. זה פתחן, זהו. לא אפשר. מי רוצה את המיקרופון? הופה! רגע, אמין, לך לך, לך לך, לך לך. אמין, Thank you.
שוחטים את זה. זה קל מאוד, זה בלנס מצוין. רבותיי, אנו בדרך כלל נפסים שירים ונוספים והם ירקדו, רבותיי, הם ירקדו כאן! הסבובים זה אסון, מכת הסבובים ברגע זה מכה את השולחן. גם אותי ואתם. נו, איפה אתם? גם עולה איתך. רגע. טוב שאתם מה? תראה. במקום לחיות את השקות. אני גם כאן. איפה? ללכות את האור הפצוע. הנה, אמיר. אייל. ויוזי. צוות הטכני עכשיו. הנה אתה גם כן, רגע, הנה. ברגע זה סולם הצוות הטכני הבינלאומי. מה עשי? אי אפשר לכם. נלך עכשיו איתי. ואתה נלך לכלב. עכשיו לכלב. עכשיו נלך לכלב. עסקת, עסקת, עסקת. עסקת. הבושה חוגגת, הבושה חוגגת. עסקת. די, לכלב! לכלב, רק עם הכלב! ולכלבה, לא חשוב, אין אוכל! אהבתך על האוכל, מה? אתה מצלם? אכלת? אקשן! מה דעתך? תגיד לצלמים את שקייפ! אמיר, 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 תגיד לצלמים את שקייפ! This is sky, this is sky! רבותיי, הכל בשחי הלבנה, רבותיי, חוגגת היום בבשר מלא, בשר מלא, רבותיי. תראו את בעלה האהובה, רבותיי, שימו לב איך היא נשמעת לו, איך היא אוהבת אותו, רבותיי. סקאי, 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 היי, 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 היי. עייפים, רבותיי, עייפים, רבותיי, חורפים אליהם קצת על המיטה. לא יודעים מה נשמע, זאת תנחר. מי שישן כאן הגדול והקטן, רבותיי, חורפים, חורפים. זה גל הנורמלי. חני חני אך, רבותיי, ברגע זה מצטלמת, עוזרת הטבח, עוזרת הטבח, שימו לב, מילת התלהבות, מילת התלהבות. רואי, צילמו אותך משנים. תכניס את המיקרופון.
הייתי פותחת לבד את הדלתות ויוצא. מדובר על הכלבה, שבגללה הייתה תאונה לאייל. שחפה. הם מדברים על מקרה אייל, על הדברים שקרו לו.